וזה הלב הנעל עומד כנגד המעיין הנעל, ולכן בעצם שתי הבחינות האלו הן מנוגדות אחת לשנייה מקצה לקצה. למה שתי הבחינות האלה מנוגדות מקצה לקצה? הבחינה של ההר, האבן והמעיין, הם בעצם בקונטרסט, בניגוד הכי גדול מבחינת מרחק, הן הכי מנוגדות מהלב של העולם. מצד האמת הם בחינה אחת, הם כל הזמן משתוקקים אחד לשני. כי הממלא הוא גם המסובב. כי המהות של המסובב כל עלמין והמהות של הממלא כל עלמין, דהיינו המהות של מה שיש מחוץ לחלל הפנוי, והמהות של החלק הקטן ביותר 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 ביותר, הכלום שנמצא בתוך העולם, הם בעצם מהות אחת. אבל מצד שני, הם כביכול נמצאים בקצוות הכי רחוקים. למה בקצוות הכי רחוקים? זה כאילו כמו שנדמיין לכם, רבי נחמן אומר, בקצה אחד ובקצה השני. לצורך העניין, אפשר פשוט לדמיין שיש בקצה אחד אין סוף, שזה אלוהים, יש פה את הבריאה, את העול, יש כאילו, יש את אלוהים ויש את העולם, אוקיי? את החלל הפנוי. עכשיו, בתוך החלל הפנוי יש בתוכו לב. הלב הוא נמצא בעצם בקצה השני, כאילו יש את הלב, שמחיה את העולם, שמקיף אותו אלוהים. זה כאילו כמו נגיד שיש לנו כדור, שהלב של הכדור, נקודת המרכז של הכדור, היא בעצם נמצאת בשיא המרחק במה שמקיף את הכדור. זאת אומרת, אם החלל הפנוי הוא בעצם בצורת כדור, אם החלל הפנוי, דהיינו הנפרדות, המקום והזמן, אם נדמה אותם בצורה של כדור, אז המסובב כל מידיים, מה שמקיף את הכדור של החלל הפנוי מכל הצדדים, הוא בעצם נמצא בנקודה הרחוקה ביותר מנקודת המרכז שהיא הלב של העולם, שהיא בעצם הנקודה הרחוקה ביותר. וצריך לשים לב למשהו מעניין, והוא שמצד האמת הממלא והסובב הם בחינה אחת. הם בחינה אחת לא רק ברמת האמונה שאומרים שזה אחד, אלא ברמת המציאות הם אחד. למה הסובב והממלא הם אחד? אני אסביר למה. יש לנו כדור. אוקיי, יש כדור. הכדור נמצא, בוא נגיד, ניקח נגיד את החדר פה. נגיד יש פה כדור. אוקיי, עכשיו הכדור נמצא בתוך חדר. עכשיו, המהות, עכשיו מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים יש כדור ויש חדר סביבו. אבל החדר הוא גם מסובב את הכדור ומקיף אותו, אבל הוא גם ממלא אותו. אלא מצד האמת, אם יש לנו נגיד חדר שיש בתוכו כדור, אז אנחנו נאמר שבמקום, נגיד לדוגמה שזה החדר ופה יש כדור, כן? אז אנחנו נאמר שפה יש חדר ופה יש כדור. אבל זה לא רק חדר וכדור, זה פה יש חדר כולל בתוך כדור, ופה יש כדור וחדר. כי החדר, כי במקום שבו נמצא הכדור, נמצא בתוכו, באותו מקום נמצא גם החדר, כי אלוהים הוא מחוץ למקום ולזמן, ולכן הוא לא תופס מקום וזמן. ומאחר שהוא לא תופס מקום וזמן, ממילא זה אומר שהוא נמצא גם בתוך המקום והזמן. זאת אומרת, זה לא שיש לנו, כי מהצד שלנו זה נראה שיש אין מקום וזמן של אלוהים, ויש מקום וזמן שלנו, שתי ישויות שונות. אבל מצד האמת, האין מקום וזמן, הוא ממלא גם את המקום ואת הזמן, כי הוא לא תופס מקום. הכלום נמצא בכל מקום, בלי לתפוס מקום. הדבר היחיד, זאת אומרת, אתה יכול להגיד שאין פה אין סוף, אתה יכול להגיד שיש פה גם כלום וגם יד. כל דבר ודבר בעולם, אתה יכול להגיד שאיפשהו נמצא, יש שם גם כלום. זאת אומרת שכל דבר ודבר בעולם, בכל מקום וזמן, אתה יכול לומר שיש שם את אותו הדבר של המקום והזמן, פלוס הכלום. כי כלום לא תופס מקום וזמן, והכלום הוא בעצם הלב של העולם, אבל הוא גם כן ממלא. בכל מקרה, בשורה התחתונה, הממלא, יש לנו את הסובב כל עלמין, שמצד אמת הוא ממלא גם את המקום וגם את הזמן, ויש רק אישות אחת כזאת, והוא, המהות שלו, היא זהה לגמרי למהות של הממלא כל עלמין, של מה שממלא את הנפרדות שלנו. אבל מהצד שלנו זה נדמה שיש נפרדות ואחדות. בכל מקרה, בשורה התחתונה יש את ההר, יש את ההר ואת האבן ואת המעיין, שזה הכוונה מה שיש מחוץ למקום ולזמן, ויש
את ה את הלב של העולם, שזה בעצם הבחינה. הלב של העולם פירושו בחינת האין סוף שנמצאת בתוך הצמצום, שנמצאת ממש בצמצום קטן, מה שנקרא רק כדי חיותו. הנפרדות פה בעולם, כדי שתהיה נפרדות, אז אין סוף צריך לצמצם את עצמו, אבל זה עדיין אין סוף. האין סוף שמחוץ לצמצום, האין סוף שבתוך הצמצום, זה אותו אין סוף. אבל בכל מקרה נמצאים בשתי הקצוות, ושימו לב למה שאמרתי קודם, שהלב, הלב של העולם, הוא כוסף ומשתוקק מאוד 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 להתחבר למה שיש מחוץ למקום. אבל מה שיש מחוץ למקום ולזמן הוא, דיינו המעיין, הוא רק משתוקק אליו. הוא לא משתוקק וכוסף ורוצה. למה? מה זה מרמז? זה מרמז את מה שיש בהתחלת הסיפור על המלך. כי מה המלך אמר לבן שלו? המלך אמר לבן שלו, אם אתה לא תהיה שמח, גם אז אני אהיה שמח. אבל אם אתה תהיה שמח, אז אני אהיה שמח מאוד. מה הכוונה? הכוונה היא שמצד המעיין אין שינוי. ולכן לא שייך לומר שהמעיין כוסף אל הלב. כי מצד המעיין אין שינוי. מצד המעיין הוא בחינה אחת עם הלב. אז מה שייך לומר שהמעיין כוסף אל הלב? לכן בחינת מעל הזמן לא יכולה לחשוף לתוך הבחינה של הזמן והמקום. אבל הבחינה של הזמן והמקום, מאחר שהיא נפרדת בעצם, מה שיש מחוץ לה, לכן היא כוספת ומשתוקקת וכו' וכו'. לכן יש פה את ההבדל. כי למרות ולאף על פי כן, גם המעיין משתוקק ללב. למה? כי למרות שהם בחינה אחת, אף על פי כן, גם המלך אמר לבן שלו, אם אתה תהיה שמח, אני אהיה שמח יותר. לכאורה, אם אין שינוי, למה שתהיה שמח יותר? אבל אף על פי כן, הוא יהיה שמח יותר. אף שזה לכן זה רק נקרא קצת משתוקק, אבל הלב עצמו, הוא משתוקק וכוסף תמיד מאוד מאוד לבוא למעיין. כי הבריאה כולה תמיד רוצה להיכלל בבורא.